נלמד כיצד ליצור ראשי פרקים בקורס ה-iTunes U שפתחנו. ניגש לאפליקציה, נלך לספרייה ונראה את הקורסים. קורסים ב-iTunes U נוצרים עם ראשי פרקים שמציינים את השיעורים או את היחידות או את הנושאי לימוד. בואו ניגש לקורס אחד ונראה איך זה נראה. קורס הוראה באמצעות אייפד. ראשי הפרקים מצד שמאל מתחת לסקירה ולמנחה מציינים את השיעורים או את היחידות או את הנושאים. ותפקידי ליצור אותם, וככה ליצור בעצם את מבנה הקורס. אז ראשית רצוי לתכנן מראש את ראשי הפרקים שבעצם חופפים ליחידות לימוד או למערכי שיעור. אז תכנון טוב חוסך עבודה טכנית. וניגש כעת לקורס שאני רוצה ליצור לו את ראשי הפרקים. קורס עיתונות דיגיטלית. אני אלחץ על הקורס. אני רואה את הקורס, נפתח בסקירה עם קצת פרטים על הקורס, על המנחה, והראשי פרקים, אני רואה שהם ריקים. עדיין לא הוספתי. ועכשיו אני רוצה בעצם להתחיל לבנות את הקורס שלי, והצעד הראשון הוא ראשי פרקים, המייצגים את הנושאים שנלמד בקורס. וכדי ליצור ראשי פרקים, נלחץ על עריכה מצד ימין למעלה, ובעצם נפתח לי הנושא הראשון. אז כאמור הקורס שלי הוא עיתונות דיגיטלית, והנושא הראשון שלי יהיה כתיבה עיתונאית. זה הנושא הראשון, אותו אני מבקש ללמד בקורס. הנושא השני שלי, כדי לפתוח אותו אני אלחץ Enter. והנה נפתח לי הנושא השני. הנושא השני שאני רוצה ללמד הוא צילום עיתונאי. ועכשיו נזכרתי שלפני כתיבה עיתונאית אני רוצה ללמד מבוא. קצת פרטים על עיתונאות לפני שצוללים לעומק העניין. מה אני אעשה? אני אעשה Enter, ואני ארשום את מה שאני רוצה, את הנושא שבעצם יהיה הראשון שלי, וזה יהיה מבוא לעיתונות דיגיטלית, ואני אגרור אותו שהוא יהיה הנושא הראשון. איך אני אעשה את זה? בלחיצה על השלוש פסים ליד השם. והנה אני גורר את זה, שמבוא לעיתונות דיגיטלית יהיה הנושא הראשון. אם אני רוצה ליצור תת נושא בתוך הראשי פרקים, אני אלחץ. אם אני רוצה בצילום עיתונאי, אני אעשה Enter. תת נושא הראשון שאני רוצה לצלם יהיה צילום, וכדי להפוך אותו לתת נושא, אני אלחץ, ליד ה-1 ו-2 יש עוד פס שמסמל לי תת נושא. ואני אלחץ Enter כי אני רוצה עוד תת נושא כאן, 3.2, והוא עריכה גרפית. תמונות לא רק מצלמים, אלא גם עורכים. אז למעשה, הנה הראשי פרקים של הקורס שכבר יצרתי. הנושא הראשון של המבוא, השני והשלישי. ככה אני בעצם יכול ליצור תת נושאים. אם אני מרוצה מהראשי פרקים שלי וסיימתי, אני אלחץ על סיום מצד ימין למעלה. והנה הראשי פרקים, ולמעשה אני יכול להתחיל להכניס תוכן לתוך הנושאים והשיעורים או היחידות שיצרתי בראשי הפרקים. איך עושים את זה? פשוט מאוד. בלחיצה אני אלחץ על הנושא הראשון, מבוא לעיתונות דיגיטלית. כמו שאנחנו רואים אין פרסומים עבור נושא זה, ואנחנו נלמד בשיעורים הבאים כיצד מכניסים תכנים לתוך הראשי פרקים. כדי לחזור ולצפות בראשי פרקים, אני יכול ללכת מצד שמאל למטה על כפתור הפרטים, איפה שמופיע אייקון I, והנה ראשי הפרקים מופיעים לי שוב. אז ככה אני יכול לחזור תמיד אחורה ולראות מה הראשי פרקים, וכמובן לערוך אותם שוב על ידי לחיצה על כפתור העריכה. אני יכול להוסיף ולשנות סדר של נושאים. אני רוצה לשנות נושא, להוסיף נושא רביעי, אני אלחץ Enter, והנושא הרביעי שלי יהיה צילום וידאו. אבל אני רוצה שזה יהיה נושא חדש ולא תת נושא, אז כמו שלחצתי להפוך אותו לתת נושא, בלחצן שלידו השמאלי יהפוך אותו לנושא בפני עצמו. 4. אני אלחץ על סיום. ועכשיו אני רואה שיש לי 4 נושאים בראשי פרקים. אם אני רוצה למחוק נושא, אני יכול ללחוץ על עריכה. ואני רוצה למחוק את צילום וידאו, אני פשוט אמחק אותו. אעשה סיום,
וצילום וידאו נמחק. אז זהו, עד כאן יצירת ראשי פרקים בקורס iTunes U.